זהו סיפור עצוב על דפנה או שמה ויקי עדי אולי. הם לא שמעו קולם של אלה שהזהירו, הם היו בחי. הם לא שמעו באורח פלא לכן, לכן היום הן בוכות בלי די. אמרו לה שמתרגלים לצעקות כי זה רק התקף. אמרו לה שתכף מושכל מגייס, חכי יהיה כיף. אמרו לה שנתיים ראשונות סובלים, אחר כך יהיה פיצוץ. בתכלס כל יום עד תשע ואין לה שקל מין או כלום בחוץ.